אנחנו נמצאים במקום הנמוך בעולם, שבר הסורי אפריקני, הים הכי מלוח בעולם, ויחד עם זאת, מתוך המקום הזה, המיוחד הזה, אנחנו מצליחים להוציא את הדברים הכי חיוניים, גם לנו, גם לאור וגם לעולם כולו. שלום, בוקר טוב. מכירים את המוצרים שלנו? סוד ההצלחה שלנו הוא מאוד מאוד פשוט. יש לנו צוותים בכל חנות, צוותים שמסורים, שאוהבים, עם רצון אמיתי להעביר את כל החוויה של ים המלח למי שנכנס לחנות. החיבור בין האנשים הוא חיבור מאוד חזק. ברגע שנכנסים לחנות מרגישים את האווירה. אני חושבת שכל הלקוחות שנכנסים לכאן מרגישים את האווירה הטובה שיש בצוות ומרגישים את השמחה שלנו לבוא לכאן. עבודת צוות והגיבוש פשוט מניבה פירות, אין מילים אחרות לתאר את זה. אהבה זה כמו משפחה, זה כמו בית שני. עבודה מקסימה. כן, מה יכול להיות יותר טוב מזה? להתעסק עם קוסמטיקה, עם תכשיטים, עם דברים יפים וכל הזמן להיות במצב רוח טוב. זו גאווה קצת להגיד שאני עובדת באהבה. זה צוות מדהים, אנשים עם יכולת נתינה, הבנה, סבלנות ומחוברים מאוד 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 גם לשאר האנשים בצוות ובטח ובטח למותג אהבה ולחנות שלהם. מאוד לויאליים לעבודה וזה משרה הרגשה ואווירה מאוד מאוד טובה. צריכים להיות מאוד מאוד מקצועיים. אתה צריך לדעת את החומר, להסביר כמו שצריך, להראות, להתאים את המוצר, וזה צריך להיות מקצועי, אחרת לא מאמינים לך. חשובה עבודת צוות פה, ואני מניחה שאם כל אחת נותנת מעצמה קצת, אז ביחד זה הרבה. לדעתי הדיילות הם המשאב האנושי החשוב ביותר בחברה. הם אלה שצריך להשקיע בהם, צריך לתת להם את כל הבמה ואת כל כלי העזר על מנת שימקסמו את המחירות מחד גיסא ויחברו את הלקוחות אל המותג עצמו. אני רואה את העבודה באהבה כמקום לצמיחה אישית עבור כל אחד ואחד, והכי חשוב שהכל יעשה באהבה. כל אחת מהם יודעת לעשות את העבודה ברמה מאוד מקצועית. לכל אחד אכפת, וכל אחת תומכת שהשנייה תצליח. שלום, ברוכים הבאים. לכל אחת יש את הצבע שלה, כל אחת מוסיפה נופח אחר לחנות, כל אחת מוסיפה נופח אחר לתהליך המכירה. כל אחת מנגנת את הכלי אחר, בסוף נוצרת להקה שלמה. אני רוצה לברך קודם כל את הבנות וכל חנויות הרשת ובכלל בכל חברת אהבה. הכל בא מאהבה, אוהב אתכם, תמשיכו לעבוד כמו שאתם ורק נצליח. היי, אני ילנה. אני לינה. צריכים לדעת
שירן. איוון. אני גלינה. פרנקו. נטלי. אני רבקה. יפה. אירנה. כפיר. דופנה. גרסיאלה. דיאנה. ליטל. לריסה. עמית. סיוון. אירנה. ילנה. מרי. ילנה. אני ויקה. מרגריטה. ואני עדה. אני רוצה לחזור ולפנות אליכם עם המון תודה על כל מה שכל אחת ואחד מכם עושה יום-יום, שעה-שעה, בשביל לחזק את החברה. כל מה שאתם עושים, כל פעולה, כל דבר נחשב, הכל ביחד מצטרף לאחד גדול ושלם.